קודם כל, ארס, תודה רבה שבאתם, וזה תענוג להיות פה, וזה ממש נחמד לראות שהאגודה הישראלית להיסטוריה כלכלית מתקדמת בשנה הרביעית ומתחילה להבשיל, ואני חושב שיש פה את מי שטרח להקים אותה. אני מוכרח להודות שזה מאוד נחמד שיש לכם את, יש לכם יתרון של, של הקטנות, לא של הגודל, מהבחינה הזו שהסשנס הרבה יותר דיברסיפייד והרבה יותר מעניינים באיזשהו מקום אינטלקטואלי מאשר בכנסים היותר גדולים, שבהם כולם מדברים על פחות או יותר אותן תקופות, לשמוע על ה-ancient world ולשמוע על מקומות, פרספקטיבות של היסטוריונים, לא רק של היסטוריונים כלכליים, זה מאוד מאוד מעניין ומאוד פורה. כך שאני באמת נהנה להיות פה, ותודה שבאתם. תרשו לי להגיד, לפני שאני מתחיל, תרשו לי רק להגיד דבר אחד לגבי יואל מוקיר. יואל מוקיר, מורה שלי, באמת, אדם לא יכול לבקש מדריך יותר טוב. אבל לפני שאני מתחיל לדבר, אני רק רוצה להעיר את תשומת לבכם, שכשאני הגשתי לו את הגרסה הראשונה של הפייפר, שהפך להיות הפייפר המרכזי בעבודת דוקטורט שלי, הוא אמר לי, מה הוא כתב על הפייפר? עדיין יש לי את הפייפר, אני היסטוריון, יש לי את העתק. הוא כתב, there may be some good ideas here, comma, but if so, you hide them well. אז אותו דבר, הפרויקט הזה שאני הולך להציג בפניכם עכשיו, את הפרויקט הזה שאני יכול להציג בפניכם עכשיו, הוא באיזשהו מקום מבחינתי נופל באותה קטגוריה. השלב שלו הוא זה שאני יודע את ההיסטוריה, אני חושב, די לפרטים. האמת היא זו של כל כך הרבה פרטים, זה די מבלבל אותי. מצד שני, עדיין לא מצאתי בדיוק איך to frame it בדרך שהיא תהיה, אני לא בטוח שאני מסוגל להביע את למה אני חושב שזה חשוב. באיזשהו מקום זה trial run בשבילי פה וגם בירושלים, ואני מצפה בקוצר רוח לשמוע את התגובות שלכם וללמוד מהפידבק. הפרויקט עצמו הוא הנושא של היסטוריה חברתית והיסטוריה כלכלית. הוא נובע מהעובדה שאקונומיק היסטורי זה תחום מאוד מגוון, הרבה אנשים עושים עבודות שונות, ויש הרבה גישות שבהיסטוריה כלכלית. אבל בעצם מה שאנחנו מתרכזים עליו זה שני דברים. בלימוד של long term economic growth, על economic fundamentals, resources, וכן הלאה, ועל political economy, conflicts, particularly class conflicts. ועוד פעם, רשימת השמות של האנשים שעובדים בתחומים האלה היא מאוד ארוכה ומאוד מכובדת, וזה תחומים מאוד טובים ומאוד מאוד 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 פוריים, כך שברור שאני לא חולק על העובדה שזה חשוב. מצד שני, מה שחסר לי בכל המיקס הזה, זה קצת חברה, קצת סוסייטי, זה משהו חשוב לי. אני יכול לעבור לאנגלית באיזשהו מקום, אז תסלחו לי אם כך, כי אני לא יודע באיזה שפה אני מדבר. אני מדבר מה שיוצא מהפה, אני מדבר עכשיו עברית, אבל רק עכשיו שמתי לב שאני מדבר עברית. בקיצור, השאלה היא, איפה החברה כאן? מה זה בדיוק חברה, או איזה היבטים של המבנה החברתי חשובים לצמיחה כלכלית? זה כמובן אפשר לדון בזה ואפשר צריך ללמוד בזה. מה שאני רוצה להראות זה לדבר קצת זה על הנושא של אירופה, של אירופה לעומת סין. אם אנחנו לוקחים את הגישה שרק המקורות הכלכליים או המקורות או הקונפליקט הפוליטי הוא מה שחשוב, אנחנו לא באמת מקבלים תשובה לשאלה שהפכה להיות שאלה קלאסית מאז פומרנץ, הספר המצוין שלו, The Great Divergence, למה אירופה ולא סין? לפי הניתוח שלו זה כל זה CCC, כל and כל and colonies led China to fall behind Europe, before that everything was fine. Which is nice and interesting, but the coal, he claims, was too much in the forest. Okay, I moved to English. Too much in the north of China, and therefore it was too remote and too expensive to bring to the mainland, to the main population center. The same time, this is the only pre-modern civilization, China. They build a canal, they build a structure, the Great Wall, that can be seen from space. So they couldn't have reached this deposit. It's hard for me to buy this. Colonies the same. The Chinese merchants were sailing to Australia since time immemorial, and they didn't settle there. So colonies is also endogenous to a lot of things. So again, I don't find this a satisfactory explanation. The same extractive institutions of failed state. So either China, according to some political economy approach to scholars who works in the political economy approach to China, China failed because it has too much extractive institutions. The Chinese authorities were predators, were confiscatory, all land belonged to the emperor,
And that's why it's no surprise with the absence of private property right, China fell. One problem with this story is that what did the emperor do with all this land when he had them? Until the 10th century, what the emperor did with this, they gave the land to the people. So basically, there was the equal field system, right? So basically, if you got married, you got a gift from the emperor, a piece of land that was supposed to cultivate to sustain your family, and by and large did in terms of size-wise. Because the land without people doesn't worth anything to the emperor of China. And furthermore, if you were a peasant and you left the land, because the land belonged to the emperor, you didn't have to pay any tax, property tax. So in some sense, the credit peasants have a credible threat of leaving the land and basically leaving the emperor with nothing. The other extreme is China failed because it was a failed state. It was unable to mobilize resources to confront various challenges that the state faced. Maybe, but this is what has to be explained, is why it was failed state, rather than to take this as the exogenous variable. Why did China fail and England succeeded? Right. So there's, of course, the cultural approaches to the rescue. And this is kind of the Harvard School. Chinese were lazy. I don't know. I meet quite a lot of hardworking Chinese. As a matter of fact, amazingly hardworking. Risk averse, conservatism, trust, somewhat lack context to stand on its own. In other words, culture does not exist but within a society. Culture does not transcend time and space unless it's being embodied in what people deliver to their descendants. Culture is not independent of society. And those about talks about culture as individual attributes. I'm trustworthy. You are trusty. I'm lazy. You are inquisitive, and so on and so forth. Those are individual level qualities. While process of development in particular does not, or society, is what carries those attributes. And once you look at them from individual point of view, this is your missing part of the story. So as I mentioned before, the analytical focus is economic fundamentals, which means basically looking at conflict and allocations. Political economy also focuses on conflict and choices. What do I mean by choices? Models of political economy that through which, like failed state and so on and so forth, are talking not about how to implement things, but how to choose things. The elite choose institution. The elite chooses to implement property rights, taxations, laws, and so on and so forth. But there is very little that is said about implementation. How do you implement what is being chosen? And how what you can implement constrain what you can effectively choose. So for me, what I want to take together, to put together in the society, in the concept of society, I want to capture the idea that cooperation is the key for long-term development and not the lack of conflict. There is no conflict. There is no conflict. There is the opposite of conflict, of imut. זה לא צמיחה כלכלית. אפשר לפתוח את המילון, זה מופיע שם, גם באנגלית, גם בעברית וגם בסינית. סינית אני לא יודע, זה לא פתחתי, אבל אני משוכנע שזה שם. ההפך של development זה process, זה לא event, וזה דורש מאנשים לשתף פעולה באיזשהו joint agenda. סכר לא נבנה על ידי בן אדם אחד, הוא נבנה על ידי קבוצה. אם הוא סוחר, הקואופרשן הוא על ידי שכירת אנשים שיעבדו, או על ידי בני משפחה שעושים את זה ביחד, או קיבוץ או מדינה, זה דורש קואופרשן. The same with respect to implementations. Choices, with all due respect, are nothing but choose. I choose to be a millionaire. Or just like the guy who comes to his friend and says, I decided whom I marry. I'll marry this daughter of Rothschild. We are next to Zichron Yaakov, the relevant entity here. So the friend said, how would you do this? He says, well, 50% of the choice has already been made. The implementation is the hard thing, of course, right? So if we will revive this, that's it. Okay, so what I want to talk about society, captured by the concept of society, is who can cooperate and who can implement. And specifically, I want to talk about China. Why China? This is a part of a bigger project of comparing China and Europe. But if there has ever been a society in which we characteristically think of as a society in which there are very strong social units under the state, below the state level, it is China. Because China has been a clannish society for quite a long period of time. And I'll give you some indication of that in a moment. So clans were paternal groups of self-proclaimed related individuals having common ancestor.
corporations, the basic unit of social organization in Europe during from the last 1,000 years or thereabout, were interest-based, not kinship-based, self-governed associations among individuals unrelated by kinship. That's the corporation. So note that members of the kinship group, members of the clan, can have a joint interest. As a matter of fact, usually they did. But they have a joint interest because they were kinship, not the other way around. Members of their corporation are together in a corporation because they have common interests. Members of the kinship group can have common interests because they are members of a kinship. In both Europe and in China, those groups, those social structures, clans and corporations, provided a lot of public goods. Poor reliefs, educations, protection, adjudication, arbitration, religious rituals, whatever you want. Public goods, local public goods, were provided by the two of them. And again, just to highlight the distinction between the two, just a picture of the ancestor hall, the hall within which members of a clan worshiping their common ancestor. On the right side, you have the nice picture from Brussels of the guild house, the epitomizing the cooperation-based organization of Europe in the pre-modern period. And I wrote the three dimensions by which they differ. Memberships in the clan is based on kinship. In cooperation, let's say city, for the sake of generality, based on interest. Moral obligations in the clans is limited in the sense that the moral obligation is related to people who are your kin. And I will show you how I know this, or what are the substantiation of this claim. In some sense, it's a collectivist society. People have a lot of stake and a lot of emotional energy and a lot of psychological commitment to act for their clans, their groups. Let me talk something which is just one example among many that one can give to this commitment, which is unfortunately relevant to our situation here. Particularly as time goes by the 19th century to early 20th century, there was a lot of fighting between clans within China itself. So one who was a warrior in the clan went and killed somebody else. The authority are seeking who is guilty. The clan will produce the guilty, who usually will be a poor member of the clan, who will say, okay, I will go to, I don't know, hell or heaven, but he will, they will execute me. The clan pay compensation for the widow and the children. And the warrior was there to fight another day. So that's what I mean by moral commitment, deep commitment to the kinship. One was willing to sacrifice himself for a stipend for his family, but for the sake of the clan, so the warrior himself can go and fight the other clan as well. Institutions in clans are relations-based, not law-based in cooperation. Cooperation, the morality is generalized. People are important more than the group. The group is the sum of the individuals, not an independent entity behind above it. And relationship are horizontal, what we call law-based. So the conjecture that I want to advance or to assert or to evaluate is whether bringing the society back in by looking at social units of cooperation, who can cooperate with whom and for what matters. And it matters because it determines the comparative advantage of various groups in a society in cooperation, in implementing things, in making things happen. And societies, institutions of the society, both from the top down as well as from the bottom up, will be based on these relative units of cooperation. So therefore, the institutional foundation of states and societies, economies and states, can differ based on their underpinning social organizations. So again, let me maybe clear. I'm not saying that conflict and politics does not matter. Of course it does. Resources and allocations matters. Of course they do. But societies matter as well. And that's for me is the point that I want to deliver. So let me give you some taste of why do I think that clans matter? The question is empirics. Can we better understand the history or comparative history of China and Europe, and in particular in this talk about Europe itself, I'll talk, is by introducing clans. If you take the economic history literature about China versus Europe or China independently, you will hardly find the clans there. Historians have a wonderful line of literatures evaluating the clans. They were joined at some point with anthropologists,
who also study the clans, they find clans in China quite big time, quite to large scale, quite important for everybody's life. But economists and economic historians, growth theorists, and so on and so forth, whoever studied China, apparently it's still in the B in the dictionary, not in the C. Clans is not there. So the question is, again, can we gain something from the clans? Let me mention that the talk is based, particularly the part in which I talk about how do we know the clans were important, is based on my joint work with Guido Tabellini. What I'll talk about, however, is the implications, which is the research yet to come or to be integrated into it. Some basic information about clans. When I started to work about clans, I was very impressed by the historians and anthropologists' discussion of clans. But they talk about case studies. About 1930s, somebody goes to a village and report how the clan relationship. They talk about the number of temples, genealogies, but in exemplary manners. So what I really wanted to be sure is that this is indeed a wide-scale phenomenon. Fortunately enough, I was able to get information, I have a data set now, about 50-some thousand genealogies of clans. So I know when did they originated and where, what's happened to them. The data shows quite clearly that clans in China originated around the 11th century. I use in this graph show you the dynastical distribution of clan origin in terms of timing. And as you can see, I use three different measures for the importance of clans in each dynasty. The dynasty share in the total number of clans genealogies that I have, or the origin of the clan. So let me be clear. The clan, the genealogy that I have was updated at a particular point, and they say where their clans originated from. So this is the information that I get from genealogy about the place of origin, not the place they are existing now, necessarily. And as you can see, I use three factors. One of them is the dynasty share in the total number of the 50,000 that I have. I'm sorry, this is based on a sample of 10%, but now I have the 50% and I'm working to incorporate it. The number of new clans per 10,000 population, and the yearly average of new clans per dynasty. And as you can see, for both of those, all of those three measures, it's clear that between the Tang and the Song dynasties, namely the dynasty that ended in 1297, or up to 1297, between the 10th, the 11th, and the 12th century, that's where clan origin, most of the clans that the records reach us, or reach my data set, has been established. Before that, there are small number of clans, and this is consistent with the descriptive in the historical records that the clans, the ancient clans, the clans before the Tang dynasty, the late Tang dynasty, were noble clans, and commoners were not allowed to write and to keep genealogies, arguably because the authorities did not want them to organize themselves as a unit that will be self-contained based on kinship. They were afraid of them. Why did they change their mind during the Tang and the Song dynasty? We can talk about, but I will leave this to the question if you want. This graph shows you, and I'm sorry about these letters, which got a little bit tangled with presentations. This is the evolution of the clan system. Three phases: origin, migration, and settlement. And it's very nicely clear, it's clear by the various bars, that the number on the top of the bar is the number of clans that this bar represent. As I mentioned, the origin is in the early period, the Tang and the Song dynasty. The movement of the clans, this is the greenish one. As you can see, during the Yuan, the Ming, and the Qing, the beginning of the Qing. And from the Qing on and the late Ming, you have clans that do not move. Let me mention, what do I mean by clan moves? I mean that the clan migrated. 97% of the clans in my sample migrated at least once since they were established. Clan migration, not families, not household, not relatives, not neighbors, not people who know each other. This is the clan come and moving. And in Europe, in the life of me, and perhaps somebody will correct me if I'm wrong, after the late medieval period in which tribes, Germanic tribes came in and so on and so forth, there were no migrations of clans. There was no migrations of a tribe. This was things of the past in Europe. There were various other patterns of migration. What is
What happens to the clan later on? By the 19th century, the Chinese have reached the conclusion that clan is bad for your health, especially for your economic health. And they became hostile to clans and other traditional institutions. Mao himself took personally the assault on the clans by eliminating the clans in China. What does it mean? It means he confiscated all the property that they held in trust, that were common property of the clan. He took away all the legal rights of the clan elders and the clan's organizations vis-a-vis their members. And he basically prohibited on any clan-related activities. This was to put an end. And the reason that he said that he wanted to put an end to the clan is informative in and of itself. He said, Mao Zedong said, the clan loyalty or the clan ideology is the worst, the clan who are oyev hachi gadol shel ha-mamad ha-ovdim. אני לא חושב שהרוסים או הסובייטים באותה תקופה היו חושבים אותו דבר, אבל זה מה שהוא חשב. אולי לכן הם נפרדו דרכיהם אחרי כמה זמן רוסיה וסין הקומוניסטית. מה שמעניין למצוא, הדאטה שלי הוא עד 2005. זה הדאטה מבחינת מתי שעשו אפדייטים של הגניאולוגיות. כפי שאתם רואים, פוסט 1979, יש עלייה חדה במספר הגניאולוגיות שמתחדשות, שכשאנשים משכם אפדייט מדם, הם עושים, מעדכנים אותם. 24% מהדאטה שיש לי הוא מפוסט 1979. עכשיו צריכים להבין שהקלאנס, בית האב, הוא לא מוכר באופן חוקי, ההנחיות שלו, הגזרות של מאו כנגד הקלאנס, לא בוטלו מעולם, הם עדיין על הספרים. ולמרות שזה עדיין לא חוקי, יש לנו מידע על כל כך הרבה קלאנס אפדייטד שנעשו. זה סביר להניח שזה understatement. כדי לבדוק עוד פעם מה קורה עם הקלאנס האלה, הסתכלנו גם כן, זה גווידו ואני עשינו את זה, על ה-Chinese General Social Survey. באופן מפתיע, כל כפר בסין, ויש הרבה כאלה, נשאל בסרווי, בשאלון, האם יש ארגון מבוסס על הקלאן בכפר שלך? אם כן, האם יש לו רכוש או רק גניאולוגיה? ואם כן, אז מה הם עושים? מה הקלן עושה? 76 קאונטיס יש לנו בסאמפל, 205 וילג'ס, 277 קלן אורגניזיישנס, שיש להם או גניאולוגיה או טמפל או שניהם. אורגניזיישן אחד, יש לפחות אורגניזיישן אחד לכל 15 או 16, 15.5 אנשים שהיו בסרווי. 41% מהקאונטיס בסאמפל שלנו, יש להם הפרוביביליטי, אם מסתכלים על הפרוביביליטי, מסתכלים על ההסתברות בפרובינציות. לפי הסאמפל שלנו, מה ההסתברות של קלאן, של קאונט, לקאונטי, לוויליג' בקאונטי, בתוך הפרובינס הזה, יש לה קלאן אורגניזיישנס, ההסתברות היא 41. אם עושים שקלול להתפזרות האוכלוסייה בדרום ובמזרח הרבה יותר צפופה מהאוכלוסייה במערב ובצפון, אז היית מקבל ש-70% מהאוכלוסייה הם גרים בקאונטיס שבהם ההסתברות שכל וילג' יש הסתברות חיובית של הוילג' יש קלן. מה הקלן עושים? זה עוד פעם, זה מאותו סאמפל, מאותו סושיאל סיינס. וכפי שאתם רואים, dispute resolutions, relationship with other visitors, contributing to public welfare, public goods in the clans, relationship with the government. זה האנטיטי שאליה, הקלן זה האנטיטי שמתווך בינך לבין אנשים אחרים בקלן ולבין אנשים אחרים מחוץ לקלן. זה הקשר שלך עם העולם, ממשלה, כפרים וכן הלאה. קלאנס בא עם מורליטי. ציינתי לפני כן שקלאנס יש להם deep morality, moral commitment to each other, moral commitment to the clan itself. איך אני יודע את זה? אז קודם כל יש את הסיבה ההיסטורית שצריך לחשוב שהקלאן, שגורם לנו לחשוב שהקלאנס יהיה morality שהוא לא כללי, שהוא ספציפי לאינדיבידואל. והציטוט שיש לכם כאן הוא שיחה מספר של מהכתבים של קונפוציוס, או של attribute to Confucius. ובעצם מה שהוא אומר כאן באופן מפורש, אתה צריך לא לענות לחוק. המחויבות לקרובי משפחה היא יותר גדולה מהמחויבות לחוק. תחשבו על ישו,
אומר לאדם לאפוסטולס, התלמיד שלו שרוצה ללכת בעקבותיו, זה בברית החדשה, ישו הולך, הבן אדם מכין את קבורת אביו, ואומר לישו, אני רוצה להצטרף אליך, אבל תחכה כמה דקות, או תחכה כמה שעות, אני רוצה לקבור את אבי. וישו אומר לו, אם אתה רוצה שאני אחכה שתקבור את אביך, אין טעם שתלך אחריי בכלל. הניגוד לא יכול להיות יותר גדול בין שני המורים המורליים האלה. מה הלאה? איך אנחנו יודעים את הווליוס של אנשים בעבר? אנחנו לא יודעים. קשה לשאול אותם, הם לא עונים יותר מדי טוב, לא, קצת קשה להתקשר אליהם למרות בכל שפה שהיא. אבל יש לנו מה הם עשו. מתן צדקה. צדקה תציל ממוות ביהדות. צדקה היא חלק עיקרי של כל הדתות או הפילוסופיות הגדולות בהיסטוריה האנושית. כולל בהיסטוריה הסינית. אבל לפי ההיסטוריה הסינית, לפי הפילוסופיה הסינית, הצדקה צריכה להינתן לקרובי המשפחה שלך. לא צדקה אנונימית. בתחילת המאה ה-17 זה הפעם הראשונה שמתחילים לתת צדקה שהיא אנונימית. ובסין מי שהתנגד להקמת המוסדות האלה לא היה המדינה. המדינה מאוד עודדה אותם מאחר שהעיור התחיל לעלות והם רצו שיהיה תמיכה לעניים בעיר. מי שהתנגד לזה היה המורל פילוסופר של צ'יינה שאמרו זה חוסר מורליות לקחת מקרובי המשפחה שלך את מה שבאופן טבעי מגיע להם, את העזרה שלך, לתת למישהו שאתה לא מכיר, you deprive your relatives from their what's morally theirs. אותו דבר גם קרימינל לא, חוקה קרימינלית, פלילית. בהגדרה, חוק פלילי הוא חוק לגבי הדברים שהם באופן מורלי הם לא בסדר. זה לא כמו דיני משפחה שאפשר להתפשר. זה הדברים שאנשים לא צריכים לעשות פיריות. זה אנשים זה המעשים שעליהם החברה רוצה להעניש את הבן אדם. וההבדלים הם גדולים. גם בסין וגם באירופה, אם אתה מבצע רצח, אז אתה נענש בשביל הרצח. ברור. אבל אם באירופה, לפחות באופן הספר חוקים, מהמאה ה-11-12, העונש על רצח היה אחיד, בלי שום קשר ליחסי משפחה בינינו. בדיוק הפוך קורה בסין. בסין הקשר, המרחק החברתי בינינו הוא קובע את סוג העונש שאני מקבל. אם זה רצח, העונש יהיה סביר להניח מוות בכל מקרה, אבל השאלה איך אני מת, ויש דרכים יותר נוחות ודברים פחות נוחים למות. יש גזר דין מוות בשבילי בסין, שגם הילדים שלי והנכדים שלי יוצאו להורג. יש פשעים כאלה גם כן, שעוד פעם באירופה זה לא יהיה מקובל. והנקודה הבסיסית היא זו, שלא רק שהעונש אם אני אח הצעיר, הורג את אחי הבכור, אני אקבל עונש יותר קשה מאשר אם האח הבכור מעניש אותי. אם אחד מאיתנו רוצח מישהו שהוא לא קרוב משפחה שלנו, אז העונש הוא יותר קטן מאשר אם אנחנו צריכים אחד את השני, מאחר, כך ההיגיון שלי אומר, שזה אפשר להבין למה אתה הורג מישהו שהוא לא שייך מבחינה, שהוא לא קרוב אליך מבחינה משפחתית. קלאן יש מורליטי, לקלאנס, בתי האב והלייט אימפריאל פיריות, היה להם את הזכות ואת החובה להיות השופטים ביחסי, בכל סכסוך משפטי בין חבריהם ובין חבריהם ובחוץ. והקלאנס רולס לא היו אינפורמל, הם היו מאוד פורמליים, זה היה כתוב, לכן אנחנו יודעים אותם. 361 קלאנס רולס על כמה דברים שאתה לא אמור לעשות, שהקלאן רולס אומר אסור לך לעשות אותם, עד כמה אתה מקבל עונש? רק 20% מהדברים שאתה לא צריך לעשות, אתה נענש עליהם. כפי שאתם יכולים לצפות, אחרי הכל אנחנו כלכלנים, או מרביתנו כאן כלכלנים, הדברים האלה מרביתם קשורים או לרצח פלילי, ואז המדינה מענישה אותך, למעשה פלילי. אבל למעשה אזרחי זה גניבה של כספים, טיפול בכספים. על זה אתה תקבל עונש. אבל רק 20% מהדברים שאסור לך לעשות לפי הלא, הם דברים שהם מונשים על ידי הלא. הקלאנס אמור לתת לך את המורל גיידנס, מה אתה צריך לעשות. והשאר צריך לבוא מהיחסים החברתיים ומהמורליטי שהפנמת. האם זה משנה? האם זה קיים היום? אז עוד פעם, אני הסתכלתי ב-World Value Associations, ב-Surveys. יש הרבה דאטה שמעיד לכך שאנשים בסין מאמינים, יש להם טראסט בזרים הרבה פחות מהאנשים במקורות אחרים.
אני אדלג עדויות האלה. האם זה חשוב? מאחר שכבר אין לי הרבה זמן עושה רושם. אז האם זה חשוב? אני טענתי שאם אנחנו רוצים להבין צמיחה כלכלית, אנחנו צריכים להבין את הסוסייטי. אז אני אתן לכם רק שתי דוגמאות, ואני אעשה את זה די מהר. אחד זה הפאזל הגדול של חוסר המקורות של המדינה הסינית מצד אחד, ויכולת התפקוד שלה מצד שני. מה שיש לכם כאן זה טבלה השוואתית של כמות הסילבר, הכסף, שהשלטונות באימפריה הסינית, באימפריה האוטומטית ובאנגליה הכניסו לאוצר כל שנה. כפי שאתם רואים, סין היא לא רק באופן אבסולוטי ביהיין, זה מרוויח מ-1650 עד 1800, זה יורד בערך ב-50%. עכשיו שבאנגליה זה לא רק יותר גדול, זה גם עולה ב-leaps and bounds, כלומר אין כאן מה להשוות בכלל את הרסורסה שיש להם. אם נסתכל על סין עצמה, הטור השני מצד שמאל, אני מניח שלכם, אחרי השנה, זה מספר האדמיניסטרייטורס בסין. תראו, המספר יורד, לא עולה. 17 ל-24 אלף, 1640, כעבור 200 שנה זה 13 אלף. זה אימפריה של 300 ומשהו אלף, 300, יותר מ-300 מיליון אנשים באותה שנה. איך יש להם 13 אלף? זה שום דבר. שלא יש להיות לכם, כלומר, אוקיי. באותה שעה, באותו עת, זו מדינה די אפקטיבית. ואם אנחנו משתמשים במז'ר של מלחמות ושל טריטוריאל אקספנשן של סין, אז אתם רואים את המפה מצד ימין. זה איך שזה התחיל, זה איך שזה נגמר. השינג דיינסטי, הדיינסטי האחרון של סין, הגדילה את כמות האדמה של הסינים ב-30%. די מכובד. האירופאים היו סיפור אחר, אבל זה מה שהם עשו, מה שהם הצליחו עד שם. כאן יש לכם פרופורציות, השקעה ב-water irrigations. ושאתם רואים, זה לא יורד לאורך זמן. לא עולה, לא יורד, קטן, גדול, אפשר להתווכח על הרבה דברים, הרבה פרטים לא נמצאים פה, אבל זה בטוח שזה לא מדינה נכשלת, זה לא מדינה שלא מסוגלת לתפקד. אולי האינדיקטור הטוב ביותר לסיפוק של פאבליק גודס בצ'יינה, הוא מספר ערי המרקט, ערי השיווק, הערים שלהם העיקרים הביאו את הסחורה שלהם כדי למכור. זה מדד טוב, כי זה מדד שתופס גם את הנושא הגיאוגרפי, את השטח, וגם את הנושא האוכלוסייה. כפי שאתם רואים, פחות או יותר מ-1350, כל 12,000 אנשים בסין יש להם access שלהם מרקט. סין גודלת בסביבות 200 מיליון איש, ו-30% בשטח. יש השקעה של ממש. מאיפה זה בא? זה בא מהקלאנס. המדינה הסינית שהקלאנים מתחזקים לאורך השנים, כקלאנים ששרדו, נעשים יותר ויותר גדולים, הם מתחילים למלא את התפקיד שהממשלה מילתה לפני כן. הממשלה הסינית נסוגה מסין עצמה, היא משאירה את סין לסינים באיזשהו מקום, ולא למדינה הסינית. והמדינה הסינית מתמחה ב-provision of global public goods, בפרט defense, כיבוש וכן הלאה וכן הלאה. עוד פעם, זה עדות מהמאה ה-17 שזה היה די מתוכנן. האדמיניסטרטור הזה אומר, there will be no need to rely upon government actions אם אנשים יטפלו בבני המשפחה שלהם. מדדים לגידול הכוח של הקלאנים, אני אשאיר את זה. מקומות שבהם כתוב, כמו קשרים, שכתוב על הפלייקט, מי עשה אותם. אנחנו רואים תחלופה מבנייה ציבורית לבנייה פרטית על ידי הקלאנס. אני אדלג על זה. עוד אינדיקציה לגבי יחסים בין המדינה לבין הסוסייטי, לבין הסושל סטרקצ'ר. שטענתי בהתחלה, או מה שהם לא רק, שבעצם כדי להבין את היכולת של מדינה לתפקד, מוסדות של המדינה, צריך להסתכל על ה-comparative advantage של ה-social structures in it to cooperate. טענתי עד כה שהקלאנס, הבתי האב, הייתה להם יכולת comparative advantage ב-cooperation בסין. מה שיש לפניכם זה אחת ההשלכות של זה. החלוקה של המערכת המשפטית בסין. וכפי שתראו, מצד שמאל מה שיש, זה The Great Qing Code, הקוד החוקי של האימפריה, של השושלת הסינית האחרונה, שנפלה ב-1911. ומצד שמאל יש לכם את ה-issues ואת המספר של ה-articles בקוד הזה.
הסעיפים שאתם רואים מצד שמאל, punishment, revenues, wars, names and generals, כולם זה פרלל, מקביל למיניסטריס, למשרדים של של הסטייט, למיניסטריס אוף דה סטייט. This is the structure of the state. החוקים שנמצאים בקובץ החוקים שלהם בא לשלוט על היחסים, או לתת לו ששולט על היחסים בין אנשים לבין המדינה, לא בין אנשים לבין עצמם. החוקים שבין אנשים לבין עצמם נמצא מצד ימין, בקלן רולס. 316 קלן רולס. תראו את השבר שלהם, את הסעיפים. אינטרקלאנס, 900. אינטרקלאנס, אינטרפמילי, 900. אינטרקלאן, 900. 1,300, 1,800 ומשהו חוקים מתוך סעיפים, מתוך ה-3,000 כמעט שיש כאן, או פחות מ-3,000, קשורים ליחסים שלא יוצאים מתוך הקלן. ואלה החוקים שבאמת אומרים לך מה אתה צריך לעשות אם האח שלך הרביץ לך בלחל שמאל, או שאשתך גנבה ממך את הכסף, או שאשתך חזרה לבית של הוריה, או כל מיני, או שכן שלך, או לוקח מהשדה שלך. זה החוקים, אלה החוקים ששולטים על מערכת היחסים בני אדם. והממשלה הסינית לא הייתה מעוניינת ולא רצתה ודחתה את האנשים לבוא לבית ספר, לבית משפט שלה, בעימותים ביניהם. כי עיקרון הם יכלו לעשות את זה, והממשלה נתנה תרומה, הורידה, נתנה הנחות במיסים לשבטים, לקבטי אב, לקלאנס, שאף אחד מהקלאנס לא בא לבית המשפט של הממשלה לאורך זמן. זה מערכת מאוד שונה לארגן את היחסים המשפטיים בני אדם במה שהיה באירופ. פה יש לכם מידע רק לגבי כמה legal professionals יש בסין לעומת אנגליה, וכפי שאתם רואים, אנגליה עצמה יש לה בערך פי עשר. שאני אומר שהמדינה הסינית עזבה את סין, והשאירה את סין לקלאנס, זו אחת העדויות. העדות הזו זה לגבי תוצאות, לא לגבי נהלים, כמו שראיתי לפני כן לגבי בית המשפט. מה שאתם רואים כאן זה סטטיסטיקה לגבי למה אנשים באנגליה ובסין, בסוף המאה ה-18, תחילת המאה ה-19, למה הם עושים collective violent actions against the state, riots. בסין מצד שמאל, כפי שאתם רואים, resisting the state, 65% מהמקרה הזה. הסעיף הכי גדול זה illegal activities. מה אני מתכוון? אני מתכוון שאנשים מוכים שהמדינה דורשת מהם לא לעסוק ב-illegal economic activities. סלט, אלכוהול, אופיום, מונופולי של the state. ואנשים שוברים את המונופולי, והמדינה אומרת להם, תפסיקו חבר'ה, אני אזרח אותם לכלא, הם עושים שערוריה מהעניין. Taxation זה השני בזה. אם תסתכלו באנגליה, רק 21% מה-riots זה resisting the states regarding את פעילות אחת או אחרת. מצד שני, כפי שאתם רואים, 58% מה-riots באנגליה הם בקשת עזרה מהמדינה. אנשים מבקשים מהמדינה לעשות משהו בשבילהם, באופן אישי. Taxation, food relief וכן הלאה וכן הלאה. בסין זה 17%, food ו-social conflicts. ההבדל מדבר בעד עצמו. הדבר האחרון שאני אדבר עליו, הוא, אני אדבר עליו בקצרה, ואני מקווה שאני אהיה ברור, כי נגמר הזמן ואני רוצה להשאיר זמן לשאלות, זה הנושא של למה סין לא הצליחה לאמץ את הטכנולוגיה שפותחה במערב. באופן ספציפי, אם נסתכל על סילק אינדסטרי, מצטער שזה קצת, טייבל קצת עמוס, אבל מה שהוא מבטא זה ב-1880 וב-1850 זה היה עוד יותר, סין הייתה המובילה בעולם בייצוא של סילק לאירופה. יפן עוברת אותה בתחילת המאה ה-20. מ-10%, מ-90% סין, 10% יפן, 10% סין, 90% יפן. למה? הסיבה הנטען קשורה ליכולת של הסינים לספק עזרה לעניים. והיכולת של הסינים לספק עזרה לעניים תלוי במערכת החברתית. מה אני מתכוון? התיעוס והעירוניות והמסחר שבתחילה בערב של התקופה המודרנית
גרם לכך שמספר העניים עלה, מספר האנשים באופן ספציפי, שלא רק מספר העניים, אלא מספר האנשים שקנו את האוכל שלהם בשוק, depending on the market for the foodstuff, rather than on their product, became higher. מטיבו של מסחר ושל תעשייה, זה שיש עונות טובות יותר, עונות טובות פחות. אם אתה עני ואין לך יכולת לקנות, אם אתה עובד ב-subsistent levels, כן, ואתה מאבד מקור העבודה שלך, אתה מת. לפני שאתה מת, אתה הופך להיות קצת אלים. ובסין זה קרה די הרבה, זה בנדיץ בסין בתקופה הזו. כפי שאתם רואים, זה הקו העבה, זה הבנדיץ. בנדיץ קורה כל שנה וזה עולה. וזה היה כל כך חמור שבתחילת, באמצע המאה ה-20, כפי שאתם רואים, ב-interwar period, כפי שאתם רואים מצד שמאל, 34% מהעיקרים במטה-סרווי הזה בסין טענו שבנדטרי זה הדבר שגורם להם הכי הרבה צרות מבחינת יכולת לייצר מבחינה כלכלית. למה הסינים לא יכולים להגיב? סמטר אופקט, הסינים מגיבים. הם יוצרים את הגרנרי סיסטם. והגרנרי סיסטם, שלא יהיה לכם אשליות, זה הישג אדיר. ב-5% מהגריין של סין היה בתוך הגרנריס הזה. אירופה, אנגליה בתקופה הזו הייתה מובילה מבחינת מתן סעד, סיעוד לעניים או סעד לעזרה לעניים. 2.7% זה היה המספר הגבוה ביותר שהצלחתי להגיע אליו, שהצלחתי למצוא. סין מסוגלת להכניס את החיטה לתוך המחסן. השאלה היא איך היא מסוגלת לתת את זה לעניים. ואם תחשבו על זה לרגע, הגרנרי סיסטם זה שיטה מאוד גרועה לעזור לעניים. הרעיון היה שיש להם גרנריס שהמחיר גבוה, הם יוציאו, הסינים מוכרו בשוק את הגרנריס שיש להם בסטורג'. די זה הם מורידים את המחיר ועוזרים לאנשים. אבל זה רגרסיב סיסטם. אם אתה מוריד את המחיר בשוק, מחיר השוק, האדם הראשון שאתה עוזר לו זה העשיר שקונה בשוק, לא העני שלא יכול לקנות בשוק. למה הם עושים את זה? הם לא עושים את זה כי הם לא יכולים לקבל את המידע, שהם צריכים כדי לקבל, כדי לתת עניים. To implement one person, individual specific poor relief, כמו שנעשה באירופה, אתה צריך שיהיה מידע מי הוא עני, ואתה צריך שיהיה לך מישהו שיקח את הכסף וייתן אותו לעני. אתה לא יכול לבקש מהעני לבוא לעיר, כי הוא ימות בדרך מסכן. כן? אתה צריך להביא לו את האוכל. בסין היו שני דרכים שהמדינה שלטה על הקאנטריסייד. אחד זה דרך הקלאן, וכמובן שהם לא יכלו לסמוך על האלדרס, על הסכנים של הקלאן, להגיד להם מי בקלאן שלהם צריך כעזרה סוציאלית ועד כמה, כי ודאי שהם ירצו משהו מה יותר. הדרך השנייה זה היה להשיג עזרה, זה היה לפעול בקאנטריסייד, דרך הראנרס, המוציא לפועל. ומתחת למג'יסטרייט היו ראנרס, היו המוציא לפועל. קונסטבלס, בליפס. באירופה הבליפס היה תפקיד מכובד. אתה היית זה שכופה את החוק. אף אחד לא אוהב שבאים ולוקחים לו את הטלוויזיה או את הרדיו, את המכונית, אבל אתה מבין שזה החוק, וכעיקרון זה, אתה צריך להיות בלונדון למשל, מאה 16 או 17, צריך להיות אזרח, free man of the city, no criminal records, high social standings, and you can hold the position for life. הבליפס בסין מוגדרים כמין פיפל, כמו קרימינלס, סלייבס, פוסטיטוטס, אקטורס, פליירס, maybe academicians as well, I don't know where they fall in this category. Everybody who is selling his body, his soul to others for money. למה? כי אם אתה חי בחברה שבה המורליטי הוא לא לגבי החוק, לגבי הקרובי משפחה שלך, אזי אם אתה מוכן לבגוד בקרובי המשפחה שלך, לקח להם את הרדיו בשביל הכסף שמתקבל מהמדינה, אז המדינה בטוחה שאתה תהיה מוכן לרמות אותם בשביל הכסף, כי הם לא קרובי משפחה שלך. אז ודאי שלא, המדינה לא יכולה לתת כסף לבליפס, לתת אותו לעניים, וזה מה שלא אפשר להם לעשות את המתן לעניים. מדינה הסינית, בגלל העובדה שהם השאירו את המדינה לקלאנס, מצאה את עצמה בין הפטיש לבין הסדן. אם הם מאמצים טכנולוגיה מודרנית שהיא labor service, labor saving technology, אנשים יהיו מובטלים, הם לא יכולים לעזור לאנשים, יהיו מהומות, יהיו מרידות. זה באמת מה שהם קיבלו. אם הם לא עוזרים, אם לא מאמצים את ה-modern technologies, מישהו אחר יאמץ את זה. במקרה של סילק זה היה יפן. למה יפן יכלה לאמץ את זה בניגוד לסין? כי ביפן לא היה סילק. מאחר שלא היה סילק אינדסטרי, לא היו מפסידים, היו רק מרוויחים.
בסין, אם הם לא ימצאו, אם הם ימצאו, היו מפסידים, ואז יהיו ריוטס, ואם הם לא ימצאו את את הטכנולוגיה החדשה, אז מישהו אחר, כמו יפן, אימץ אותה, ודחק אותם גם כן מהשוק. ומאחר שהמג'יסטרייט היה להם שורט טרמיזם, הם היו רק 3 שנים בפוזישן, הם העדיפו לדחוק את הבעיה לעתיד. והעתיד הגיע, וזה היה די עצוב, והרבה אנשים מתו, וקיבלנו מהפכה. שבה אחד האובייקטים היה להרוס את הקלאנס, מאו צה-טונג. תודה רבה. טוב, יש לנו זמן קצר לשאלות, בבקשה. שאלה אחת לכל אחת, בבקשה, כי יש המון שאלות ויש זמן מוגבל. שאלה אחת לכל אחת. אני מבין שהטיעון שלך, שחוסר המעורבות של הממשלה בחברה הסינית, זה אחד הגורמים, זה הגורם העיקרי לפיגור. ודבר שני, אתה בעצם כלל, אפשר לראות אותו כסוג של חברה אזרחית בסגנון הסיני. יש ניתוחים שאומרים שחברות שלא ימצאו טכנולוגיה, היו חברות שלא הייתה חברה אזרחית, לא הייתה חברה אזרחית, אז איך זה מסתדר? תראה, כלומר, אם אתה תסתכל בתקופת הסונג וכן הלאה, סין הייתה בפרונט ליין מבחינת הטכנולוגיה. זה דבר ראשון. דבר שני, מצד, אם תחשוב על השיטה שיש להם עם הקלאנס, ככל שהקלאנס נעשים חזקים יותר, ככל שהאוכלוסייה גדלה יותר, אז היכולת של הקלאן לעזור לממציא שניסה להמציא ולא המציא שום דבר ונשאר רעב ללחם, קטנה יותר. אז יש לחץ מהקלאן על אנשים לעבוד, לכן הם לא לייזי, אבל יש להם מעט מאוד אדמה לאבד אותה. אז אתה לא לוקח סיכון. השיטה הזו הייתה self-defeating או self-undermining in terms of innovations. מה שבאמת מעניין אבל, וזה רק המשך של אותו רעיון שאתה אומר, וזה מה שאין לי עליו תשובה, בעצם האירופאים, שאני מדבר על זה שזה לא based societies ולא clan based societies, הפכו להיות nation states, ו-nation בהגדרה זה common ancestor. כך שזה קצת מצחיק לראות את זה, ולזה אין לי תשובה ממש למה אתה צריך ללכת ל-common ancestor או common ethnic group. קבוצות יותר גם משחקות תפקיד, ושהייתה מדינה, זאת יותר עוד מעט יש, בנות 15-16, ניסתה להיכנס למייקרו-מנג'מנט, ובסוף המאה ה-16 היא בעצם מסגה... המדינה העות'מאנית, אתה מתכוון. מול הקלאנס ומול הקבוצות האתניות השונות. אתה צודק לחלוטין, כלומר. מה שהביא אותי לסין, אני חותך אותך כי זה רק בשביל שזה יהיה קצר, כלומר, מה שהביא אותי לסין זה בעצם מה שראיתי במזרח התיכון. כלומר, אתה צודק לחלוטין. מזרח התיכון היה נשאר מפורד, וגם אם אתה מסתכל על מה השופטים עשו, שופט בחלב במאה ה-16, זה שונה לחלוטין מה ששופט בסיינה עושה במאה ה-16. וזה שיקוף של באמת מערכת חברתית שונה לחלוטין. אתה צודק, באמת זה קרוב. ינאי? אז מה התשובה הנכונה? שכן אמרתי את זה ולא שמת לב, או שלא... אני חושב שלא ראיתי את זה, או שזה לא היה... לא דיברתי, אתה צודק. האם הם מתחרים במדינה על מיצוי הכנסות? או, ודאי, ודאי. יש גבייה משותפת בתוך הקלאן, ואז הם מעבירים על ההכנסות ומעלה. זה שיש את הבירוקרטים הסינים שיושבים בשטח, והם אומרים לקבוע הכנסות. האם זה נעשה דרך הקלאן או במקביל? אתה צודק לחלוטין, וזה די משתנה, הם מנסים הרבה. אחד הדברים המעניינים לגבי האדמיניסטרציה הסינית זה שבאמת הפרובינשל גוורננס היה לה המון חופש לעשות, והיו ניסויים למיניהם, כגון לבקש לתת לקלאנס יותר זכויות מבחינה בירוקרטית ולהיות אחראי. כעיקרון הקלאן לא היה היחידה שחייבת על המס, אבל היחידה שחייבת על המס בלמר לאורך זמן ממושך, לא כל התקופה שאני מדבר עליה, היה 110 משפחות במקום ספציפי. כפי שאתה יכול להניח, אחר שהסטלמנט היה על קלאן בייס, אנשים גרו קרוב לשני, אז הייתה חפיפה מאוד גדולה בין השניים. אבל כעיקרון המס היה אמור לאסוף על ידי הבליפס. גם כן, החוסר אמון. את הכסף היית שם בתוך קופסה סגורה של הבליפס, שאוסף לך את הכסף, אין לו את המפתח. המפתח של המנדרין בקאונטי סיט. והוא הולך לשם, פותח ומסתכל, סופר את הכסף, כדי לראות מה יש בפנים. זו הייתה בגדול השיטה.
מה שהם עובדים הרבה מאוד ביחד זה האדמיניסטרייטורס, המנדרינס בפרט, הקאונטי לבלס, הם עובדים הרבה מאוד עם הג'נטרי, שהם שהם פקצור של הדבר, לפשט דבר מורכב, הם הראשי הקלאנס, או האנשים שמייצגים את הקלאנס מלעמת המדינה, ואז הם משתפים פעולה לגבי פרויקטים שטובים לשניהם, סחרים, עבודות מים, תחבורה וכן הלאה וכן הלאה. בתוך הקלאן עצמו יש שני מקורות של כספים, מקור אחד שהוא יותר מקום מקובל בדרום, זה זה שלקלאן יש רכוש משותף, ומשתמשים ברכוש השותף לכל מיני מטרות, מקדש, עזרה לעניים, חינוך וכן הלאה. בצפון יש פחות רכוש משותף, זה יהיה voluntary contributions, אנשים נותנים כספים לקלאנס לפי הצורך. הנקודות שאתה מעלה הן נקודות מצוינות. אני לא חולק על דעתך שהעולם הרבה יותר מורכב מהצורה שאני מציג את זה. כי אם אני הייתי מציג את כל המורכבות הזו, אפילו מנסה להתקרב למורכבות הזו, אזי הייתי בצרות. אבל תרשה לי לציין אבל שאני חושב שזה matter of degree. והדגרי, ההבדל בין השניים הוא עקרוני וקיים. הקבוצות המשפחה האלה באנגליה שאתה מדבר עליהן, יש להן, הן מחזיקות את הרכוש שלהן בטראסט, שהוא legal instrument. ושעושים לו dissolutions, אז עושים את זה דרך הפרלמנט ב-legal process. הקלאנס האלה מרגישים את הרכוש שלהם בלי שום trust per se. אנחנו קוראים לזה trust, אבל זה לא legal instrument, זה תהיה מאוד שונה. אז זה הנקודה, שב-interwar period יש הרבה מהקלאנס האלה שעוברים לרשום חברות בהונג קונג. והן רושמות את החברות בהונג קונג כ-public limited liability company. ודאי, בהונג קונג לא מכירים בקלאן trust. אבל אם אתה מסתכל בשמות של האנשים שהם בעלי מניות, כולם אותו שם. מקרים מסוימים, כולם אפילו גרים באותו בית, באותה כתובת. בסדר, 100%. אני לא אומר שמשפחות לא חשובות, שלא תמיד היא לא נכון, ודאי. ומשפחות אליט חשובות במפרט. זה החברות, זה לא משפחות אליט, זה לא משפחות המלוכה. אבל אתה צודק, יש הרבה מורכבות, אין ספקות בעניין. אני לא אומר שלא. אז מה, יש הרבה, גדי היה לפני, גדי וזהו, פשוט אנחנו לא לומדים את הזמנים. 100%. אני מבין שאתה שם את זה מתרגש על הקלאן כחוסה קשיבות. לא. לא?
לא, כי בתקופה מוקדמת יותר, כלן היה נושא של שינוי מאוד טוב. זה אותה סטרוקטורה חברתית. בנסיבות. אני אמרתי את שינוי. אתה אומר, תקופה אחרת, לא. מה שקרה זה שהקלאנס אסטאבליש בהתחלה, זה תקופה של נדידה, של הגירה. והקלאן הוא מאוד טוב בהגירה, בייבוש שטחים חדשים, בניקיון שטחים, בביטחון לאנשים, בעזרה הדתית, שהבעל נפטר והאישה נשארת עם הילדים. תקופה הזו זה היה כלי מאוד טוב, והמדינה עודדה אותו בגלל זה. הפעם הראשונה שהעניים מופיעים בקטגוריה החברתית של הסינים, כקבוצה נפרדת, זה בתקופת הסונג. וזה ברור למה, כי יש אורבניזיישן, אינדסטריליזיישן, מה-equal system, system מפסיק. זה התקופה שבה הסונג אומרים, אוקיי, תקימו קלאן טראס ותדאגו לעניים שלהם. זה גמישות. במאה ה-19 השיטה הזו כבר לא עובדת מבחינת העזרה לעניים, וזה איפה שזה נתקע. ודאי, ודאי. השיטה הקלאן, או הסטרוקטורה הזאת, תקביל, תמנע, תאסור חדשנות, מכל סוג שני. אז אני אומר לך למה. כלומר, לדעתי הסיבה היא זו שכמות האדמה, כדי שהקלן יעזור לך, אתה צריך להיות לגור בסביבות הקלן, פיזית. כמות האדמה היא מוגבלת, כמות האנשים היא לא מוגבלת. חלקת אדמה, אנחנו יודעים בסין, פר פמילי, נעשה קטן יותר ויותר. אז אתה לא יכול לקחת ריסק, כי אתה לא יכול to absorb the risk. And if you take the risk, and I have to take off your widow, I have an interest in what you are doing. המשפחה הסינית זה לא משפחה שמה שקוראים משפחה בסין, זה לא המשפחה של הבעל, אישה וילדים, זה ה-household, שזה כולל גם את הגברים, את הבנים הנשואים ובני משפחתם, עד שזה הבעל והאימא לא מתים. תראה, בוא נפסיק. כלומר, אתה צודק לחלוטין, מה שאני רוצה להגיד, מה שהדבר הבסיסי. בטוח שזה לא רק הקלאן, ובטוח שגם הקלאן עצמו, מה התוצאות שלו משתנה בקונטקסט שבו זה קיים. זה בטוח. זה לא רע טוב, זה בגלל הנקודה, וזה לא סטטי, כמו שנאמר פה בצדק, זה דבר שחי ומשתנה ומתאים את עצמו. זה הנקודה. ורבע לארבע המשך, אז אנחנו לא... תודה רבה. אתם מוזמנים.